אנחנו עוברים לחוק הבא, הצעת חוק איסור פרסומת והגבלת השיווק של מוצרי טבק ועישון, התשפ"ג 2023, של חבר הכנסת בועז ביסמוט וקבוצת חברי כנסת. חבר הכנסת ביסמוט, בבקשה. טופורובסקי, בבקשה. חברת הכנסת גוטליב, אני רוצה לאפשר לחבר הכנסת ביסמוט לדבר. חבר הכנסת טופורובסקי, בבקשה. חבר הכנסת ביסמוט, לרשותך 10 דקות. סגן השר אבוטבול, אנחנו רוצים לתת לחבר הכנסת ביסמוט לדבר, בבקשה. להתחיל? חבר הכנסת טופורובסקי, שוב. אוקיי. בבקשה. אוקיי, אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, כנסת נכבדה. גברת בראשי, בבקשה, כן. חברים דווקא לחברי, חבריי לסיעה, תקשיבו. שקט באולם, בבקשה. כן. אתם יודעים, אולי צריך להזכיר דווקא עם הרעש עכשיו וכל ההערות האלה, שהיום כאן בעיר הזו, כאן בירושלים, נטמן רב סמל דוד יהודה יצחק, זיכרונו לברכה. שצריך להזכיר את זה פה, לוחם סיירת אגוז, שנפל בשעה שהגן על המולדת, ובין היתר גם עלינו, על כולנו. הייתי מצפה לאיזו התנהגות קצת יותר נאותה ביום קדוש שכזה, ביום עצוב שכזה, ביום טרגי שכזה. אני חושב שאני כבר לא מצפה מקווים אדומים, לא מחבריי, בטח לא לאופוזיציה היום, אבל אין קווים יותר, זאת אומרת, הכל מותר להגיד, הבית הזה סבל היום, ביום שכזה אגב, ביום שהייתה לוויה כל כך קרוב אלינו, אני חושב שההתנהגות פה הייתה היום, ודווקא אומר את זה היחסית החק האתרי, התנהגות כל כך בלתי הולמת, ויותר מזה, אומרים לי פה, אני שומע, שעכשיו הרחובות, יש הפגנות ברחובות, אז הבית הזה אמור להיות, ואני היום מסתכל עליכם, חבריי לאופוזיציה, אתם אמורים פחות או יותר לעבוד קצת יותר דוגמה, הייתי אומר, להיות הגורם הממתן, שנייה, תן לי לסיים, ולא להיות להפך, הגורם שמתחרה עם המחאה, מי עושה יותר רעש, מי יותר פה מבהיר פה את המלהיט, את היצרים. אבל נדבר על העניין שאני פה עכשיו היום. חבר הכנסת קריב, חבר הכנסת קריב. אם היית, אמרתי שאני מצפה מהבית הזה, שכל אחד פה קיבל, כולל אתה, קיבל את המושב הזה בהשאלה, כן, כל אחד כאן ממלא כאן שליחות, הציבור מסתכל ביום שכזה, ואם אתה כבר מדבר איתי, אם אתה כבר פונה אליי, אז אני אפנה אליך. מהמפלגה שלך היום, כן, דיברו על חוק הלאום, בהרבה מאוד טרוניה ותלונות, שנייה, אתה. אז רק להזכיר לך שבכנסת הראשונה היה כאן שר חינוך בשם בן ציון דינור, שאתה מכיר היטב, פרופסור בן ציון דינור, שר החינוך כמדומני. עכשיו, זה לא היה מהליכוד, הוא לא היה ממה שהשותפים שלי עוצמה יהודית, הוא לא היה ממה שאתה מגדיר את זה כביכול, הקיצונים. ומה אמר בן ציון דינור, אפרופו כל מה שאתה אומר, השוויון? אין שוויון, כי לשיטתו, מה הוא אמר? יש לכם, הוא אמר את זה כאן לערביי ישראל, יש לכם את כל הזכויות בארץ הזו, אבל אין לכם זכות על הארץ הזו. לא אמר את זה מנחם בגין, לא אמר את זה ז'בוטינסקי, אמר את זה בן ציון דינור. אבל כמה קל להיות דמגוג, לבוא פה בכנסת ולהציג אותנו כאילו שאנחנו פה המסיתים, הלא שוויוניים. תקרא קצת את אבותיך, כן? במושב שאתה יושב, ואחרי זה תדבר איתי על שוויון. ולא נעים להגיד לך, אם צריך להגיד את זה כאן במליאה ולהיות לא אלגנטי בתחום הלאום, כן? אין שוויון, צר לי. עכשיו, לא באתי בשביל זה. עכשיו, בחובי כיושב ראש, ותן לי בבקשה, לא הפרעתי לך. בחובי כיושב ראש הוועדה המיוחדת למאבק בשימוש בסמים ואלכוהול, אני נחשף לתופעות מסוכנות שהופכות ליותר ויותר שכיחות
בקרב בני הנוער. אגב, יושב כאן באופוזיציה ידידי סימון דוידסון, שכמה נעים לראות בוועדה שלנו את שיתוף הפעולה הפורה והמצליח והמכבד בינינו. הלוואי והיינו רואים את זה קצת יותר בבית הזה. באחד מדיוני הוועדה שכינסתי הגיעו נציגים ממועצת התלמידים והנוער הארצית. הם שיתפו אותי במידע, כבוד היושב ראש, שהשאיר אותי עמום. אתם יודעים מאיזה גיל, ואני שואל פה את חבריי פה, את חבריי במליאה, אתם יודעים באיזה גיל בני נוער מתחילים להתנסות לראשונה בעישון, בסיגריות אלקטרוניות? אז אני הופתעתי. כן, יושב ראש ועדת סמים, אלכוהול, התמכרות, לא ידע. גיל, אתם יושבים, כן, אתם יושבים. גיל 10. אני חוזר, גיל 10. אז מה זה גיל 10? גיל 10 זה כיתה ג' ד'. מה לעשות, אצלי בבית יש גיל 10. הבן שלי דוד הוא בן 10, כיתה ד', בבית ספר דווקא טוב וראוי בתל אביב. ושאלתי אותו, תגיד, בני יקירי, זה נכון? והבן שלי מספר לי שכן. ומה אני מגלה? שמדוח משרד הבריאות עולה כי 20% מבני הנוער מעשנים. עכשיו צריך להבין, חברים, אני לא אוהב להיכנס לחיים של אנשים, אבל אני גם אוהב לראות אזרחים בריאים, ולא אכפת לי אם הם מצביעים שמאל, ימין, חילונים, דתיים. אני אוהב שאזרחי ישראל יהיו בריאים. ועישון הוא גורם התמותה מספר אחד בישראל. למעלה מ-8,000 בני אדם נפטרים מדי שנה מנזקי העישון. במתמטיקה פשוטה, 22 אנשים נפטרים ביום, כלומר, אדם אחד נפטר כל שעה. עכשיו, תופעת הסיגריות האלקטרוניות הולכת ומתגברת בקרב בני נוער, תופעה מסוכנת, שאגב, כבר גבתה קורבנות. לאחר מותו המצער, לאחר מותו הטרגי של הנער מידן מרדכי ברוך קלר, זיכרונו לברכה, התקשרתי בעצמי, הרי אתם יודעים שמה לעשות, עיתונאי לשעבר, התקשרתי בעצמי לאחד הרופאים בבית החולים שניידר, שם הוא אושפז ושם גם לצערנו הרב באופן טרגי סיים את חייו, בית החולים שטיפל בו, ונאמר לי שזה חד משמעית תוצאה של סיגריות אלקטרוניות. חברי הכנסת היקרים, חבריי, אופוזיציה, קואליציה, אנחנו במלחמה על בריאות ילדינו. עכשיו, לאחר ששמעתי את כלל הגורמים המקצועיים שלקחו חלק בדיוני הוועדה שקיימתי בנושא, בין היתר נציגי משרד הבריאות, האגודה למלחמה בסרטן, המיזם למיגור העישון, קופות החולים, רופאים ומומחים, נוכחתי לדעת שכיום, אדוני היושב ראש, קיימים בישראל מגוון של מוצרי עישון, כדוגמה סיגריות, טבק לנרגילה, סיגריות אלקטרוניות הניתנים לרכישה במגוון רחב של ריחות וטעמים, שאגב, לא בטעם טבק. עכשיו, מה היה שם? איזה ריחות, איזה טעמים אנחנו מוצאים שם? אבטיח, טעים, אבטיח. צמר גפן מתוק, כמה זה נעים לילד. שוקולד. וממה שהבנתי, יש מאות טעמים. אני הגעתי למספרים מטורפים, קרוב ל-1,000 טעמים שונים. עכשיו, תבינו דבר אחד. הטעמים והריחות האלה הופכים את מוצרי העישון למסוכנים יותר. הם הופכים, בוא נחשוב ביחד, הם הופכים את העישון לטעים, למשהו אטרקטיבי, וזה למעשה, אני מדבר איתכם על ילדים, זה מושך אותם, זה מפתה אותם, יותר ויותר להתנסות במוצרי העישון האלה. עכשיו, אדוני היושב ראש, כתוצאה מכך, הגשתי את הצעת החוק שתאסור למעשה מכירת סיגריות אלקטרוניות ומוצרי עישון בטעמים ובריחות שונים במטרה למגר את התופעה המזיקה ולהפחית את מספר המעשנים. עכשיו, אתה כמובן מסתכל על העולם ואתה רואה שגם על פי מחקרים מהעולם מוצרי עישון בטעמים ובריחות הינם שער הכניסה למעגל העישון, הרי לא סתם עושים את הדבר הזה, הרי זה מפתה את אותו ילד כמובן, ובעיקר שכמובן, כפי שאמרתי, לבני נוער וצעירים, יותר או למעלה מ-35 מדינות היום בעולם אוסרות או מגבילות את השימוש, הייצור והשיווק שלהם. מדינות לא כולן אלמוניות, חלקן אפילו כולכם כאן מכירים, ארצות הברית, קנדה, מדינות באיחוד האירופי. במילים אחרות, הצעת החוק הזו הינה צעד ראשון, ובטח שלא אחרון, במאבק לדאוג לבריאות ילדינו. לפני כשבוע הגשתי הצעת חוק נוספת שמטרתה לפקח על מרכיביהם של מוצרי העישון המשווקים בישראל. אדוני היושב ראש, אני יכול להתחייב בפניך שאני אמשיך לפעול ככל שידרש בכל הכלים שעומדים לרשותי לקידום ושמירה על הבריאות של ילדינו ושל כלל הציבור בישראל. תודה רבה. תודה רבה. יגיב בשם הממשלה השר